טוב, הנה, מקצה ראשון יוצא לדרך. מרקוצ'יניו! צוותים מתכוננים בסירות, יוצאים עכשיו לקו ההזנקה. בוא נראה מה הים ייתן לנו היום. שיהיה בהצלחה לכולם. יאללה, עושים הזנקה. חברים, נפנוף דגל, ספירה, ואתם יכולים לצאת לדרך, רק תיזהרו עליי. היידה, בהצלחה לכולם, תנו בראש! היידה חברים, תנו בראש! הנה תאריך 24, אתה רואה אותו? לא יודע מה תאריך היום, 24. דור 3:15, אח יקר. אחד בסירה. איזה פייט ג'יג בצירה. חברים, אנחנו לקראת, מה זה לקראת? אנחנו בשקיעה של היום הראשון. היה יום מוצלח לרוב הצוותים, כמו שאני הבנתי. תראו איזה מקום אנחנו חיים, תראו, כלי אדמות. תראו איזה שקיעה. איזה יופי. איך שזה נראה הולך להיות טורניר מאוד מעניין. יאללה, ברכה והצלחה, נתראה אחרי השקילות. חברים, צוות מאוריציוס חזר עם 2 דגים. שיגעון. כבר שקלנו, כבר ערכנו. הנה הדג השני. יאללה, מחכים לצוותים הבאים. קריס, יש לך משהו להגיד על היום? כל הכבוד למאוריציוס. אחלה קריסוש. יאללה, ברכה והצלחה. חברים, צוות גאטו. צוות גאטו הגיע. איזה יופי, חברים. טורניר פישינג נרקו 26 באילת. היידה שיגעון, היידה. תנו קצת חוויות, איך היה לכם היום? פעם בא עם מקל רץ. דג שלישי? תביא את הדג השלישי. טוב, רגע, לא, אני לא רוצה את עם הוויכוח. 2 רחוקות, והשתי קרובות רצות. אבל אתה מקפל את ה2 הרחוקות? לא הבנתי אותך. זה אתה צודק. רגע, עכשיו רציני, בוא. איך עבר עליכם היום? הורדה ראשונה, 10 שניות, ריצה. לזרוק אותו למים. די! לזרוק אותו למים. טוב, את זה אני אכניס לפספוסים. הוא כל רגע שומע בסירות, דאבל, אבל הוא מדבר מליבו. דאבל. פעם אותי לצעקה. אין עליכם, גאטו. יאללה. שיהיה בהצלחה, אוהב אתכם. ביי. טוב, אנחנו רבע שעה האחרונה לפני השקילה, לפני סוף השקילה. היה יום מדהים, אני עוד לא אסכם אותו עד סוף השקילות. אבל על פניו כרגע הטורניר מתנהל בצורה מדהימה. אנחנו נעדכן מה קורה עם הטורניר. בינתיים אנחנו בזמנים. טוב, צוות טריפל פה, מבסוטים, עם שלישייה יפה. הגיעו עם המקסימום לשקילה היום. כל הכבוד חברים, איך היה לכם? כל הכבוד. כיף מאוד. כן, יופי, אני שמח. שיהיה בהצלחה במקצה הבא. אחלה חבר'ה. כן, איציק, כן. איציק, כן, יא תותח, מה הבאת לנו פה? מה קורה? ארקיס פה נותן בראש. וואו, זה כבד. יפה, חתיכות יפות. מה אתה אומר, איציק? איך אתה מסכם את היום היום? תחרות מדהימה. אני שמח. שוט מהווה. איזה כיף, איזה כיף. יש לכם מה להגיד? היה כיף. היה כיף? איציק. היה מדהים. היה מדהים, אה? והעוזר שלנו שם מה זה העוזר? זה הקמע, זה נאמבר 1. זה נאמבר 1. חבר'ה, עבודה יפה היום. יום ראשון של טורניר. יאללה, ממשיכים. מה קורה חברים? יום שני של טורניר. 8 צוותים שיוצאים לים. נקווה שיהיה מוצלח לפחות כמו אתמול. אז נתעדכן עוד מעט, מה הלו"ז? מה קורה צוות ליצ'י? שיהיה בהצלחה! מה קורה אקספרט? שיהיה לכם המון בהצלחה אקספרט! כן, אנטרס, כן! היידה! לחיים! תנו בראש, שיהיה בהצלחה! כן, צוות טריפל התותחים! שיהיה בהצלחה היום! כן, צוות מחלוף, קקטוס! שיהיה בהצלחה! צוות סייל התותחים! הלו!
שיהיה לכם בהצלחה היום. תתנו בראש. היידה, איזה טורניר הולך להיות. היום הולך להיות מקצה מטורף. מטורף. יאללה חברים, בהצלחה! היידה, שיגעון, בהצלחה לכולם. שיגעון. תחרות 2026. עכשיו הוצאנו אותה. אחלה דור שבעולם. היום 25, נכון? כן. אמת. 25 לחודש, דק שלישי בטירה. 2026, חבר שלי. איזה פלמוד יפה. טוב חברים, איך שזה נראה, היה יום טוב גם היום. היום השני מתקרב לסיומו. אנחנו נפתח את העמדת שקילה עכשיו, נראה מה התוצאות. שיהיה בהצלחה לכולם. צוות עומר היקרים, יורם ועומר. יום שני של טורניר, מה יש לכם להגיד? השופט חתיך. איך היה לכם, נהניתם? מאוד. יופי. אחלה. תודה רבה. כן, צוות אבו נפחא, מה אתם אומרים? הכי גדולות שיש. הכי גדולות היום, יש לכם ציון מצוין היום, יום שני של טורניר, יציאה ראשונה. נבוטי, איך אתה מסכם את היום הראשון? כיפי. אתה נהנית? כן. כן? גילוש. אחלה של יום. אחלה של יום. חברים, שיהיה המון בהצלחה. כן, צוות דה אנטרס, תראו לנו את הדגים שלכם של היום. אנחנו היום ב-25. יציאה הראשונה של אנטרס. הגיעו למכסה שלהם. איך היה לכם היום? פגז. ברוך השם, ברוך השם. תודה, אלוהים. יאללה חברים, נרקו, טורניר 2026. שיהיה בהצלחה. כן, צוות קקטוס העדכני, מכלוף. כפרה עליך הקדוש ברוך הוא כל התפילות, הודו לשם כי טוב, אמן. יבגני, איך היה לך? הטורניר הראשון? היה טוב. היה טוב, יציאה ראשונה. איך אתם מסכמים את היציאה? אחלה. הכל עם השם, הכל עם השם. יאללה, ברוך השם, שיהיה לכם בהצלחה. שיהיה המון בהצלחה. ביי, חברים. טוב, צוות אקספרט, שחר את שחר, כן. איך היה לכם היום? היה נחמד מאוד. כן? איך אתם מסכמים? רצינו עוד אחת, היה פגז, היה כיף. אוקיי. ויצא גם 2, מה רע? לא רע בכלל, תפיסה יפהפייה, אחת מאוד יפה. זה חתיכה לפנתיאון. כל הכבוד, חברים. שיהיה לכם בהצלחה בסשן הבא. אמן. בהצלחה. כן, צוות ליצ'י. כן, צוות ליצ'י. נו, מה אתם אומרים? צוות ליצ'י, איך היה המקצה הראשון? תענוג. איזה משפחה יפה אתם, אנחנו אוהבים אתכם. איך היה היום, חמודי? חבל על הזמן, חוויה. מה אתה אומר, שף? יש מה לבשל? חוויה, אדרנלין. יש לבשל את הפלמידה. איך הקמע? מה הקמע אומרת? איזה גברים יש לך בבית? אלופים, אלופים. והדור הבא, רמדני. התחיל חלש, אבל בא הפתעות בדרך. חברים, אני גאה בכם מאוד. שיהיה בהצלחה במקצה הבא. יאללה, נתראה במקצה הבא, חברים, בהצלחה. אהלן חברים, מה קורה? יום שלישי של טורניר יוצא לדרך. צוות השיפוט נמצא איתנו, שחריקו, פלגיגו. עוד מעט מצטרפים אלינו גם רון ושוורץ. ושיהיה לכולם בהצלחה. אני רואה את קקטוס, סטה ולולה בדרך ליציאה במרינה. יש לנו עוד צוותים בחוץ, ליאם יצאו עכשיו, צוות רוקט, צוות ינקוס. יאללה, שיהיה לכולם בהצלחה. כן, הבעיה שזה... דור היקר, טונה ראשונה להיום. דורי, טיפ ראשונה. השני, אמסלם. טוב חברים, ערב טוב. אנחנו לקראת הסיום של המקצה כבר, העמדת שקילה מוכנה, היא פה מאחוריי. על פניו נראה שהיה מקצה מדהים, כולם הוציאו דגים. יאללה, בהצלחה. אני אלך לראות. תיישר אותו עם הבן. טוב חברים, יום שלישי, צוות לולה, עם דגים יפהפים. איך היה? כמה כשלים בדרך, אבל יצאנו מזה בצורה יפה, שאני חתיכות חושב יפות. שהיא מספקת מאוד. הוצאתם ניקוד גבוה. בעזרת השם המקצה הבא, עוד יום. שיהיה המון בהצלחה חברים. כן, צוות ליאם. אני מבסוט שניצחתי את ניר אזולאי, דוד, היית מהאגדה. מה אתה אומר? כן, ניר אזולאי, מה יש לך להגיד? עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. כן.
מייצ'ו, מה קורה? מייצ'ו? האיש צוות שלך הלך לטיפול רפואי, אה? כן? מה היה? מה היה? האמת שהוא ניסה להוריד סדנית, ויצאה תאונה קטנה, והוא נחתך. טוב, שיהיה בריא, שיהיה לו החלמה מהירה. היה לכם יום מגניב היום. יאללה, שיהיה בהצלחה במקצוע הבא. תודה. שיגעון. כן, צוות שרון. איך היה לכם? כן, נהנתם? היה הרבה ריצות? איזה טורניר יש לנו. כל הכבוד, חברים. טורניר ראשון, שיהיה בהצלחה במקצוע הבא. יאללה, תנו בראש, חברים. בוסטה, באת לבד היום. באתי לבד. כרגיל, הוא רגיל לבוא לבד עם 3. בגלל שהחבר'ה שלי הם קצת מאוכזבים, לא אוקיי. בא להם הדוגי סטאק. יאללה, שיהיה בהצלחה במקצוע הבא. תודה. יאללה. כן, חברים שלי. הרגת אותנו. הרגתי אתכם, איזה טורניר היה לנו. הרגת אותנו, וזה יעלה לך ביוקר. שנה הבאה אני רוצה עוד שעה לסלואו. נחשוב על זה. כל הכבוד, גטו, אוהב אתכם. אולי יהיה פה פודיום. אפילו לא שקלנו אותם בסירה. יש סיכוי, יש סיכוי. יש. אולי מקום שלישי, אולי. נו, פודיום. יאללה. לא באתי בשביל המקום, לא באתי בשביל שום דבר, באתי ליהנות. יאללה, אוהב אתכם, כל הכבוד. שבת שלום נרקוס, אנחנו בדרך להזנקה של מקצה מספר 4. עד עכשיו טורניר מטורף לגמרי. אני אאחל לכולם בהצלחה, שיהיה לפחות כמו אתמול. בהצלחה לכולם. אנטרס, סיפוקס, צוות סיפוקס, שיהיה לכם בהצלחה. תנו בראש היום. צוות אבו נפחא גם פה. פורטונה! בהצלחה חברים! 8 צוותים שתכף יוזנקו, צוות סטארקיט מוזנק מהמרינה הדרומית היום, ונקווה שיהיה לנו יום מוצלח לפחות כמו אתמול, שיהיה בהצלחה לכולם. יאללה תנו בראש! היידה! הצוותים מתחילים לצאת לדרך. מאוריציוס, סיפוקס, אבו נפחא, תנו בראש חברים. חברים, אנחנו בדרך למרינה לפתוח את העמדת סקילה של היום הרביעי. היום קריר, שמנו מעילים, כובע גרב, רוניוס מכוסה, בלגין, חרמוני, שחר מסתלבט על החיים שלו. כמו שנראה, כל הצוותים הוציאו דגים גם היום, ונראה לאן זה יביא אותנו בסוף היום הרביעי, מחר היום האחרון. הולך להיות מותח וצפוף. גם צוות סיפוקס פה. איזה ארוכות, we like it. איך היה לכם היום? וואלה, מקצה... מה אומרים? שלומי, שלום. מקצה ראשון שלנו, התחיל רגוע, ובעזרת השם מחר נגביר. יאללה, הבאתם ניקוד מלא היום. אז שיהיה בהצלחה במקצה השני, אחים שלי. תודה רבה, בהצלחה לכולם. יאללה. חבר'ה, איך היה לכם היום? קשוח. קשוח, אה? אבל... ברוך השם, חזרתם עם תוצאה היום. כן. מה פספסת, ליאור? היה משהו טוב? היה עוד אחד שפספסנו אותו בגנץ', אבל לא נורא, הכל לטובה. יאללה, אלופים. טוב, נקווה שיהיה בהצלחה, חברים שלי. צוות אבו נפחא היקר, איך היה לכם היום? תענוג. כן, נהנתם? כן, יום קראטה. יאללה, אני אוהב אתכם, שיהיה בהצלחה. נקווה לתוצאה טובה. סקיפ. כן, כן, צוות ינקו. נו, יציאה שנייה שלכם. מה, איך אתם מסכמים את הטורניר? עכשיו זה היה בסדר. אוקיי. התחיל לא טוב. אוקיי. יציאה ראשונה התחילה על הפנים, אבל השתפרנו בקטנה. נהנינו. השתפרתם, הוצאתם דגים יפים. מה, תראה איזה בטטה. שנה הבאה אנחנו מנצחים. בעזרת השם, בעזרת השם. העיקר החוויה. נהנים מכל רגע. אוהבים אתכם. יאללה, שיהיה ברכה והצלחה, שבת שלום. אמן. שרוני, אחי, מה... טורניר ראשון באילת, איך היה לך? וואלה, תענוג, אחי. כן, יציאה שנייה, הבאתם ניקוד יפה. איך היה היום? היום תענוג, לא כמו אתמול, אבל בסדר. גם כן? נהנינו, כן. כן? נהנינו מהחוויה. נהנית מהחוויה? מכל רגע. יאללה, אז אנחנו מחכים לאירוע סיום, נראה באיזה מקום ציינו את היום. גאון, שבת שלום, אחים שלי. כן, צוות פורטונה, מה שלומכם? איך היה היום? יום נחמד. אם היה קצת יותר דגים היה יותר טוב, אבל... כן, אבל הבאתם פה דג נאה במיוחד. שיהיה לכם בהצלחה, חברים. צוות סטארקיס, מקצה 2. מה הבאתם לנו היום? יום כיפי מאוד, קר מאוד. שתי בטטות חמודות. דרור צדק לאיפה שהוא לקח אותנו, זה הכי חשוב. יאללה. הצלחנו להוציא 2, אנחנו מרוצים. כן, נהנתם? יאללה, נחכה לתוצאה הסופית, ותודה רבה לכם, אוהבים אתכם. ברכה והצלחה. אנחנו הולכים להזניק את המקצה האחרון, טורניר מלא תהפוכות, שבסופו של דבר עם המלחמה ועם כל הברדק הזה העונה התארכה למזלנו, ואנחנו יכולים להזניק את המקצה האחרון.
תודה רבה לבורא עולם. אז מקווה שכולם יתנו בראש. חבר'ה, שיהיה בהצלחה. דור אטיאס, זה אתה, זה הסקיפי. פישינג נרקו, תחרות 2026. באפריל, אוקטובר, אפריל. היידה. דורי פישינג נרקו, 26, שחורה חמודה. 2026, יש לנו עוד פה. 16 באפריל, על ג'יג, אולטרה לייט, איזה כיף. חברים, צוות סי סאונד, איך היה הטורניר? איך אתם מסכמים אותו? חוויה. אמיר. אין סופית. אמיר, התמקצעת בשתי עונות האחרונות, אימא'לה ואבא'לה. ניסים. כן, נהניתם? קצה אחרון יבש, ינון, תפסיק, אתה הכי גברי פה, תרגע. אני אוהב אתכם. יאללה, שיהיה בהצלחה. כן, צוות סן לולה. שלום לך. זה מה הגיע. מה אתם אומרים? זה מה הגיע במקצה האחרון. היה עוד אחד. הייתה עוד אחד. כל הכבוד לכם. ליאני. היה כיף. היה כיף? נהנית להיות חלק מהטורניר? הים נתן לנו ברכה טובה. מה אתם אומרים? יא ברכה. אנחנו אומרים שהיא הסקיפרית שלנו. חייבים לנצח. כן? איך אווירת הטורניר? היה אווירה מאוד מאוד מגבשת, מאוד מחברת, באמת כל צוות וצוות שמר על מרווחים כמו שצריך, ובאמת בעזרה וטלפונים, ופה תפסנו, ובאמת כל אחד עזר לכל הצוותים, ולא שמר, בוא נגיד ככה, סודות פה בכל טורניר. אין עליך. באמת שזה חוויה כל שנה, זה הטורניר השישי שלי, לא, השמיני שלי כבר. שמיני, אתה היית בכל הטורנירים. אני מהוותיקים, כן. זה מסורת שאסור לנו לוותר עליה, ולהמשיך לתת בראש כל שנה. בשביל שהדייג הספורטיבי ימשיך לחיות בעיר הזאת ושנשמור על המפרץ הזה ונדאג לו כמו שצריך. אין עליך, סנצ'ו. בהצלחה לכולם. יאללה חברים, תודה רבה. נרקוס, בוקר טוב. אנחנו אחרי היום האחרון של הטורניר אתמול, שבשמחה הצלחנו להוציא אותו. אני רוצה לסכם לכם קצת ממה שהיה אתמול. היה מקצה מטורף, כולם תפסו דגים. היה צוות שהיה אמור לסיים במקום הראשון, והיה עוד צוות שהיה אמור להתקדם במקומות למקום רביעי או חמישי. ומה שהיה זה שפשוט התעכבו בהגעה למרינה. הם איחרו בדקה או שתיים. בגלל זה גם לא עשיתי סרטון סיכום אתמול בערב, כי ישבנו צוות השיפוט והיו לבטים רבים. בסופו של דבר, על פי תקנון התחרות היבש, מי שאיחר, הניקוד שלו לא נכנס לטבלה. אז מה שקרה, מי שהיה מקום ראשון יורד עכשיו, לדעתי, יגיע לסביבות מקום בין חמישי לשביעי, לצערי. אז בהזדמנות הזאת, אני רוצה דבר ראשון לפרגן. צוות ליצ'י, נתתם טורניר מטורף, וזו הייתה החלטה מאוד קשה, אבל לא הייתה לנו ברירה בגלל ההוגנות של הטורניר והתקנון. יש פה עוד המון משתתפים, נלמד מזה לקחים לשנה הבאה גם. אז אני מפרסם לכם את הטבלה הסופית. מזל טוב לצוות לולה, נתתם טורניר מעולה. צוות גאטו, התותחים, צוות סטארקיס, שהגיעו כל המקצים עם ניקוד מלא, וכל המשתתפים, תודה ענקית. אנחנו בעזרת השם נשמור על המסורת גם בשנה הבאה. אני רוצה להודות מאוד למי שעוזר לנו בחסויות, הספונסרים שלנו, שזה שימנו ישראל, זוהר צח, משלנו, אחד התותחים, ערן, תודה רבה עליך בעולם הזה. צוות אקווה מרינה מלווים אותנו כבר 4 שנים, כל שנה. תודה ענקית לאדווין ודניס וחיים ורוי וכל הצוות שמה. וכמובן, אנחנו נמשיך לתרום מעצמנו, פישינג נרקו לקהילה. אז אני אוהב אתכם, ויאללה, בואו נהנה מהערב. אחלה ערב. פישינג נרקו! טורניר 2026! השמש עולה, הים כבר קורא, הציוד מוכן, הלב מתמלא, כל זריקה היא תקווה, כל משיכה היא קרב,
מי יהיה האלוף? זה הזמן, זה עכשיו, המקל מכופף, הדרג כבר צורח, האדרנלין בדם, הים הפתוח בנשמה. לא באנו לנוח, באנו לתת בראש, המים גועשים 3